אהלן חברים, בסרטון הזה אני הולך להראות לכם את הדרך הכי קלה, פשוטה ומהירה לעשות כסף עם AI, והדרך הזו היא לבנות לעסקים דפי נחיתה. אז תכף אני אסביר בדיוק מה זה וגם אדגים בדיוק איך עושים את זה, אבל מה שחשוב כרגע להבין זה שכל עסק בעולם חייב דפי נחיתה כדי להכניס לקוחות לעסק, ולכן עסקים מוכנים לשלם על השירות הזה אלפי שקלים, ולכם יש כרגע הזדמנות מטורפת לבנות דפי נחיתה כאלה תוך כמה דקות באפס מאמץ וכמעט בלי להשקיע שקל. נשמע לא הגיוני, נכון? אבל זה בדיוק מה שאנשים בדיוק כמוכם כבר עושים ממש עכשיו, כשהם פשוט מנצלים חלון הזדמנויות קצר ומטורף שיש ממש עכשיו בשוק. ומי שיזדרז ויפעל מהר יוכל להרוויח עשרות אלפי שקלים בחודש מההזדמנות הזאת ממש החל מהיום. מוכנים להתחיל? אז מה זה בכלל דפי נחיתה ואיך עושים מזה כסף? אבל לפני הכל, מי אני בכלל ולמה שבכלל תקשיבו לי? אז היי, אם עדיין לא יצא לנו להכיר, נעים מאוד, אני יובל ביאליק, אני יזם ובעלים של 3 חברות מצליחות, אני בעלים של הבית ספר הכי גדול בארץ ללימוד גיטרה, אני מנטור עסקי מצליח, ויש לי גם סטארט-אפ שמוכר בכל העולם, ולאורך הקריירה שלי בניתי בעצמי וגם לימדתי אחרים לבנות כמה מדפי הנחיתה הכי מצליחים בישראל. אז איך זה עובד? אני הולך ממש עכשיו להראות לכם כלי מטורף שבונה דפי נחיתה מדהימים מ-0 תוך 5 דקות עם AI, וכדי להשתמש בו אתם לא צריכים שום ידע ושום ניסיון, כן, זה עד כדי כך פשוט. אז עם הכלי הזה שקוראים לו Lendy AI אתם יכולים לבנות עשרות דפי נחיתה בחודש ולמכור כל דף כזה באלפי שקלים ולעשות רווח מטורף. בואו נעשה רגע מתמטיקה פשוטה. הנה המחירון מהאתר של לנדי, יש לכם כמה אפשרויות לעשות מנוי. אתם יכולים לעשות מנוי נניח ב$97 בחודש, שמאפשר לכם לעלות לאוויר עד 18 דפי נחיתה חדשים כל חודש. זה עלות מגוחכת של $5 לדף נחיתה. זה כל מה שזה יעלה לכם לייצר דף, אתם מבינים? ובכמה אתם יכולים למכור דף נחיתה כזה? אז נגיד שדפי נחיתה טובים עולים היום בשוק בסביבות 5,000 שקלים. אוקיי? אז נגיד שאתם עדיין לא מוכרים, ואתם רוצים ממש לשבור את השוק ולקחת מחירים ממש זולים ולהכניס מלא לקוחות לעסק החדש שלכם, אז אתם יכולים למכור דף אפילו רק ב1,000 שקלים ולמכור 18 דפים כל חודש, זאת אומרת להכניס 18,000 שקלים על הוצאה של $97. אוקיי, אין עסקים כאלה. זה אומר שכמעט כל הכסף שהכנסתם נכנס אליכם לכיס ואין לכם שום הוצאות. גאוני, נכון? וכמובן, אם תרצו יותר מ18 דפים בחודש ולהרוויח אפילו יותר כסף, גם זה אפשרי ואפילו פשוט. עכשיו שאלה, אז למה ליצור את דפי הנחיתה שלכם דווקא עם לנדי ולא עם כלים כמו Lovable או Base44 או כלים אחרים? אז ההבדל הוא פשוט מטורף באיכות של הדפים שמקבלים, אוקיי? אתם צריכים להבין שאת בעל העסק שלכם, שזה הלקוח שלכם, כן? בעל העסק, לא מעניין אותו רק אם הדף יפה או נראה טוב. מה שמעניין אותו יותר מהכל זה אם הדף שבניתם לו אשכרה מצליח למכור ולהכניס לו לידים ולקוחות לעסק. אוקיי, זאת המטרה פה, ואת זה אין כלי בעולם, ותאמינו לי, אני בדקתי הרבה מאוד כלים, אין כלי בעולם שעושה את זה יותר טוב מלנדי, וזה פשוט בגלל שלנדי כותבת את דף הנחיתה רק על בסיס מחקר מקיף ומעמיק. הם קוראים לזה מרקטינג טלפתי, אוקיי? כאילו ממש היכולת לקרוא את המחשבות של מה שעובר בראש של הלקוח האידיאלי שלנו, שעבורו אנחנו כותבים את הדף. זה ממש מבוסס על מחקר מעמיק של שפת הלקוח, וזה משהו שפשוט מערכות אחרות מדלגות עליו, ולכן הדפים שהם בונות נראים ונשמעים כמו כולם, ולכן גם לא מצליחים באמת למכור. העולם היום מלא ברעש, מלא ביותר מדי אפשרויות, ואנחנו צריכים להיות שונים, בולטים, מיוחדים, ובעיקר פשוט לדבר ללב ולמוח של הלקוח שלנו, שעבורו אנחנו בונים את הדף, ולכן הדפים של לנדי הם לא רק נראים טוב, אלא גם באמת ממירים, זאת אומרת מוכרים באחוזים סופר גבוהים, ולכן הם שווים ללקוחות שלכם, כן? לבעלי העסקים, וכמובן גם לכם, הרבה יותר כסף בכיס, עבור השקעה ממש אפסית מצדכם, אוקיי? אז עכשיו בואו נראה איך באמת עושים את זה בתכלס, ואיך בונים דף נחיתה ממיר ורווחי עם לנדי AI מ-0 תוך 5 דקות. אז אנחנו בתוך מערכת lendy.ai.com, ואנחנו נחץ על צור דף נחיתה בחינם, ונפתח לנו חשבון עם חשבון גוגל. מתחברים פשוט עם חשבון גוגל, פשוט קל, מהיר. שוב, מתחילים בחינם. אתם נדרשים לשלם בעצם רק כשאתם מעלים את הדף נחיתה הראשון שלכם באוויר. הבנייה של הדף היא חינם לגמרי. עכשיו אני כאן בפרומפט הראשוני פשוט כותב לו איזה סוג של דף נחיתה אני רוצה ליצור. ספר לו קצת טיפה על העסק שלי, על המוצר שאני רוצה לבנות. אז אני לוקח פה דוגמה מאחד העסקים שלי וכתבתי לו צור דף נחיתה לקורסי גיטרה פרונטליים למבוגרים בקבוצות. אני אומר לו גם מי קהל היעד, אוקיי? עכשיו אני בסך הכל בוחר את סוג הדף. יש לי פה כל מיני סוגים, בין אם זה מכירה ישירה או איסוף לידים או דף הרשמה לוובינר, כנס וכולי.
יש פה כל מיני אפשרויות. אני יכול גם בשלב הזה להעלות לו קבצים, אם יש לכם כבר איזושהי אסטרטגיה מוכנה, אתם יכולים להעלות אותה כאן כקובץ מהמחשב, או שאפשר גם להדביק לו פה איזשהו אתר קיים, כתובת של אתר קיים, שיקח ממנו השראה, אבל זה גם מספיק לגמרי לאסוף את זה, לתת לו את הפרומפט הראשוני, איזה דף אתם רוצים לבנות, לבחור את סוג הדף וללחוץ על צור דף. מה שקורה עכשיו, המערכת יוצרת לנו סדרה של שאלות מאוד פשוטות, שאמורות לעזור לה לדייק את קהל היעד ואת המוצר, להכיר קצת יותר מה אנחנו עושים כדי לבנות עבורנו את דף הנחיתה המיטבי. אני אומר מראש, אפשר גם לדלג על כל השאלות האלה, לא לענות עליהן, לא להשקיע בהן שנייה אחת, והיה יעשה את כל העבודה בשבילנו ויעשה אותו מצוין. אבל אם אנחנו רוצים עוד יותר לדייק, עוד יותר לחדד, כדי שיהיה דף אפילו עוד יותר מדויק ועוד יותר טוב, אז זאת ההזדמנות דרך השאלות האלה. אז בואו נראה איך אנחנו עונים ככה זריז על השאלות, או מדלגים עליהן. אז אתם רואים שהשאלות מגיעות כבר עם תשובות מוכנות מראש של ה-AI, ולכן אני יכול פשוט לדלג, או לעשות הבא, או לדלג על הכל, לתת ל-AI לעשות את כל העבודה במקומי, או שאני יכול לדייק את הדברים. אני אכתוב לו את השם של הקורס, לנגן גיטרה ב5 שבועות, כן? אני יכול לכתוב במקומו, אני יכול לערוך, נלחץ על הבא, ועם השרביט הזה, אגב, אני יכול גם לבקש ממנו להציע לי עוד אפשרויות, בסדר? עכשיו הוא שואל אותי על צבעי המותג, אני עושה הבא, שואל אותי איזה שדות אני רוצה להכניס לטופס, הכל ניתן לעריכה, אני אגיד אני לא רוצה את זה, אני אגיד לו רק שם מלא, מספר טלפון וכתובת דואר אלקטרוני. הבא, אתם רואים, יש לנו סיכום בצד של כל התשובות, יאללה בואו נעשה דלג על הכל וניתן ל-AI לעשות את כל העבודה בשבילנו, ומה שקורה עכשיו זה שלנדי מתחיל לבנות עבורנו את הדף נחיתה שלנו. עכשיו אני רוצה להראות לכם בזמן אמת איך לנדי בונה לכם את דף הנחיתה, ולמה באמת זה פשוט עולם אחר מכל מערכת אחרת. דיברנו על העניין הזה של מרקטינג טלפתי, על היכולת כאילו להיכנס לראש של הלקוח. אז תראו, לנדי מבין מי הלקוח האידיאלי שלנו, הגדרה מאוד מאוד ברורה ומדויקת, ואז הוא עושה מחקר שפת לקוח. הסוכנים של לנדי בעצם סורקים את הרשת, אבל ספציפית נכנסים לפורומים שבהם אנשים מדברים אחד עם השני על הנושא הזה, והוא אוסף נקודות כאב. אוקיי, זה אותו מחקר שאני הייתי עושה כקופרייטר אנושי, בסדר? ולוקח לי עשרות שעות של עבודה, עכשיו זה לוקח כמה דקות, בסדר? הוא כותב על המסך נקודות כאב מרכזיות, רצונות ושאיפות ואמונות מגבילות ופחדים. זה דברים שאנשים אמיתיים אומרים אחד לשני, ולכן זה מדויק מאוד וקולע בול למה שקהל היעד מחפש, רוצה, ורק על הבסיס של המחקר המתקדם הזה, מחקר שפת לקוח, הוא מתחיל לכתוב את הקופי, ופה אתם יכולים לראות שהוא כבר כותב לנו את הקופי. זאת הולך להיות הכותרת, לנגן גיטרה בביטחון ב5 שבועות. למה בביטחון? כי הוא יודע שזה מה שהקהל רוצה. השיטה היחידה למבוגרים עסוקים, שוב, הוא מבין את קהל היעד שרוצים להפסיק לחלום ולהתחיל לנגן, גם אם ניסו יוטיוב והתיישב. תראו, אוקיי, כי זה הכל מבוסס על הדברים, על המחקר הזה, ולכן זה כל כך מדויק. אז פה הוא כותב את כל הקופי, ובשלב הבא הוא פשוט מלביש את העיצוב, מלביש את הקוד. אתם רואים, וממש בונה לנו את הדף נחיתה, ומהרגע הזה ממש תוך 2 דקות או פחות, הדף נחיתה שלנו כבר מוכן. והנה עוד שנייה הדף שלנו מוכן, הגענו ל100%, ותכף המערכת כבר מעבירה אותנו לדף נחיתה שלנו, אוקיי? ממש מ-0 תוך 5 דקות, בואו נראה מה הוא יצר, אוקיי? תמיד חייבת לנגן בגיטרה, מרגיש שזה כבר מאוחר מדי ואין לך זמן. הנה זאת הכותרת שראינו קודם, לנגן גיטרה בביטחון ב5 שבועות. יש פה טופס, הרשמה, ותראו גם העיצוב מאוד מאוד יפה. יש פה פלייסהולדרים, מיקומים, אפשר להכניס פה וידאו, תכף אני אראה לכם בדיוק איך. תמונות מאוד יפות, שגם אותם אפשר להחליף. הכל פה ניתן עכשיו להתאמה אישית, אבל תראו איזה דף, גם יפה וגם עם קופי, עם טקסט מאוד מאוד מדויק וממיר. זה לא חייב לראות ככה, יש דרך פשוטה ומענה יותר, ויש פה את כל המרכיבים שהם צריכים להיות בדף נחיתה, מהכותרת שהיא מאוד חזקה, והטופס כמובן, וסרטוני וידאו, ותמונות, נקודות הכאב, והוכחות חברתיות, אוקיי, והסוד, למה דווקא לבחור בנו, כל המרכיבים שצריכים להיות בדף נחיתה טוב וממיר. יש פה מקום להכניס עדויות, וידאו, ועדויות בטקסט, וכמובן פלייסהולדרים, אתם תכניסו עדויות אמיתיות של הלקוחות שלכם, הסבר בדיוק איך זה עובד ולמה דווקא להירשם אצלנו, מבנה של ההצעה, זה מאוד מאוד חשוב, כל המרכיבים של דף נחיתה טוב באמת, מענה לשאלות נפוצות, כן, האם זה בשבילך, האם זה לא בשבילך, אחריות, וכמובן כפתורים שמעיפים אותנו לטופס, אוקיי? כל דף נחיתה של לנדי מגיע עם תוסף נגישות מובנה,
ועם אפשרות לכפתור וואטסאפ כבר עם הקוד כבר מובנה בפנים. ועכשיו יש לנו אפשרויות לעשות התאמה אישית, אין סוף אפשרויות לעשות התאמה אישית. קודם כל אנחנו יכולים לראות שהדפים הם רספונסיביים, זאת אומרת הם כבר מתאימים את עצמם באופן אוטומטי לכל סוג גודל של מסך, כן? בין אם זה מחשב, בין אם זה במובייל, בטלפון. יש לנו אפשרויות של עריכה ידנית, פשוט לסמן כל טקסט, כל דבר ולשנות אותו, לעדכן אותו, ויש לנו אפשרות לעריכה עם AI. אני יכול לבקש כאן מ-AI לשנות כל דבר שאני רוצה בדף, אוקיי? אני יכול לסמן לו, בחר רכיב מהעמוד, פשוט לסמן לו איזשהו משהו. בוא ניקח רגע איזשהו טקסט לדוגמה, ואני אגיד לו, נגיד לקצר אותו, אני יכול להוסיף חלקים, אני יכול להוריד חלקים, אני יכול לשנות טקסטים, יכול לשנות את התמונות, לשנות את הסרטונים, הכל. אני יכול להגיד לו להוסיף חלק, להוריד חלק, לתרגם את זה לשפות אחרות. באמת, האפשרויות, כל מה שעולה לכם בראש, אפשר לבקש ממנו. בואו נבקש ממנו רגע, ניקח את הטקסט הזה, נגיד לו, תקצר את הטקסט הזה, שמור על עיקרי הדברים, ותכניס אותו למסגרת. אוקיי, נתן לו משימה מורכבת, ארוכה, קשה, בואו נראה איך הוא מבצע אותה. אוקיי, הנה, working on it, עוד רגע זה יהיה מוכן. זכירו, אנחנו לקחנו טקסט, ביקשנו ממנו לקצר אותו, לשמור על עיקרי הדברים ולהכניס אותו למסגרת. בואו נראה איך הוא מבצע. והנה, הטקסט קוצר לפסקה. בואו נרד ונראה איך זה נראה עכשיו. אוקיי? זוכרים? זה היה ארוך, הוא קיצר והכניס למסגרת בדיוק כמו שביקשנו. בואו ניתן רק עוד דוגמה אחת, אני לא אלאה אתכם כי באמת אפשר לעשות הכל. בואו נראה איך אנחנו מטמיעים כאן סרטון. מאוד מאוד פשוט, אני בוחר את האזור הזה של הסרטון. אני הולך ליוטיוב, לוקח פה סרטון אקראי, תזכרו, לקחתי משהו פה של יובל נוח הררי, מעתיק את כתובת ה-URL, העתקתי את כתובת ה-URL ואני אומר לו, תטמיע את הסרטון הזה במיקום של הסרטון. כשאני מדבר עם AI, אני רוצה להגיד לו בדיוק מה אני רוצה שהוא יעשה, ושוב, אני מסמן לו גם איפה לעשות את זה. הנה, הוא הטמיע לנו את הסרטון, הסרטון הוטמע בהצלחה, בואו נרד למטה ונראה אותו. הנה, זוכרים? יובל נוח הררי, הסרטון מוטמע. אז שוב, אתם יכולים פה לבקש כל בקשה מהעורך AI, אתם רואים כמה זה פשוט, יש לכם גם אפשרות להעלות תמונות מהמחשב, בעריכה ידנית גם אפשר להחליף כל תמונה, לבחור ממאגר התמונות החינמי האינסופי של לנדי, או להעלות תמונות שלכם, של הלקוח שלכם בעצם. וכשאתם מוכנים, אתם לוחצים על פרסום שינויים, ואתם מעלים את הדף לאוויר, ואני הופך את הדף לפעיל, ומאותו רגע יש לכם עוד המון אפשרויות. כאן בשלוש נקודות למעלה, אתם יכולים לעשות A-B טסטים, בדיקות A-B, זה אומר לשכפל את הדף וליצור בשינויים קטנים כדי לראות מה ממיר יותר טוב. זה דברים שמשפרים המרות בטירוף. אני לא מדגים יותר מדי פה, אני מדגים את זה בסרטוני הדרכה כבר בתוך לנדי. אחרי שאתם תירשמו, יש לכם סרטוני הדרכה מפורטים, איך עושים כל דבר. אני רק מראה רגע מה אפשרי. יש לכם קריאייטיבים לפרסום. זה מודעות בעצם, מודעות של תמונה עם טקסט, שלנדי יוצרת עבורכם בלחיצת כפתור, ממש ברגע אחד, עוד חומרי פרסום שאתם יכולים למכור ללקוחות שלכם ושווים הרבה מאוד כסף, בסדר? כי זה המודעות שיפרסמו ויובילו אנשים לדפי הנחיתה שלכם. שוב, בקליק אחד, על אותו מחקר שפת לקוח, עם אותו עיצוב מדהים, זה עובד נהדר. כאן יש לכם את הנתונים, את האיסוף לידים בעצם. כל הלידים נאספים כאן בתוך לנדי, ויש לכם סטטיסטיקה ברורה, מה יחס ההמרה של הדף שלכם, כמה אנשים נכנסו, כמה אנשים המירו, מאוד חשוב למשווקים, ואפשרות לשתף את הדפים, וממש ליצור גם פוסטים אוטומטיים, גם שלנדי כותב עבורכם לרשתות החברתיות, עבור הלקוחות שלכם, שיהיה להם קל לפרסם את הדפים. וכאן בהגדרות אפשר לעשות המון דברים, אפשר לשנות את כתובת ה-URL של הדף, אפשר לחבר דומיין אישי משלכם, אפשר לעשות אינטגרציות וחיבורים למערכות אחרות נורא בקלות ובחינם, אפשר לקבל התראות במייל על כל ליד חדש שנכנס, אפשר לעשות SEO ודברים שקשורים לסושיאל מדיה, ואפשר לשתף, ליצור שותפי עריכה, לשתף בעצם את הדפים עם הלקוח שלכם, שיוכל לראות אותו עוד לפני שפרסמתם באוויר. עוד המון אפשרויות, כל מה שחשוב למשווקים. זאת ההזדמנות שלכם עכשיו להירשם ללנדי ולראות את כל הדברים האלה, איך הם עובדים בצורה מדהימה. ועכשיו יש לי הצעה מטורפת בשבילכם. כשאתם עושים עכשיו מנוי ללנדי לשבועיים ניסיון בחינם לגמרי, עם כל הפיצ'רים פתוחים, אתם מקבלים ממני גם בונוסים בשווי 14,000 שקלים, שעזרו לכם לעשות עוד יותר כסף מהמערכת. הבונוסים האלה כוללים קורסים בשיווק, במחירות, אפילו בניהול וגיוס עובדים.
כל מה שאתם צריכים כדי באמת לבנות עסק משמעותי ורווחי, גם שיווק אורגני, גם שיווק מאומן, להכניס עוד לקוחות אליכם, לעסק החדש שלכם שבונה דפי נחיתה. אז שאתם נרשמים עכשיו ללנדי, אתם מקבלים את כל הבונוסים האלה, כבר מחכים לכם בפנים. כל מה שאתם צריכים לעשות עכשיו זה ללחוץ על הכפתור או הקישור שנמצא כאן מתחת לסרטון, להירשם ללנדי דרך הקישור הזה, ואתם מקבלים גם את הגישה החינם ללנדי עם כל הפיצ'רים. שוב, 14 יום ניסיון חינם, אתם לא משלמים עכשיו שקל, רק בעוד 14 יום, ואתם כמובן יכולים לבטל בכל שלב וגם לקבל את החבילה המטורפת הזאת. תלחצו, אנחנו נתראה בפנים. בהצלחה חברים.